זה אמנות. הנה, אני עכשיו, תשמע, יש לי חברה, יש לי בניין משרדי וכל זה. הוא שלח לי טעות, יש זה במבטיות. אוקיי. הוא לוקח תמונה ועושה בערך, עזוב. אני ישר שללתי את זה, עכשיו אמרתי לו, תקשיב, אני נותן לך. כשאתה צריך דברים כאלה, זה הדבר, לא זה, דברים אחרים. זה לקחת פלטה ולהלביש וללכת. לא, כל הכבוד. כן, אני ממש אומן, לא, זאב הוא מעולה, הוא טוב, הוא גם ותיק בשוק. כן, כן, הוא אמר, תשמע, הוא... כן, אני מכיר אותו. הוא איש נחמד, ברגע שהוא שמע מה יהיה, הוא אומר לי, אז אתה לא צריך את זה. תמצא מישהו שיסתום לך. כן, כן. וזה, הוא לא, הוא היה בסדר גמור, אני טענו. כן. בסדר. כן, זה ממש, זה עבודת יד, זה אומנות. זה הפעיל של האינטרנט, תאמין לי, אתה מסתובב פתאום. כן, כן. ראית סרטון. כן, אמרתי זה, אין כוח. ועוד אני אוהב את המדיה בכלל. ואתה ראית הרבה סרטון. כן, כן. ממש, כאילו לא היה חורי. אתה יודע, גם נגמרו הוויכוחים. יש ויכוח על משהו? רגע, גוגל. משהו. זה הבית משפט של העולם. כן.